פרק ה' משנה כ"ב, בן בגבג אומר, הפוך בה והפוך בה דקולה בה, וסיב ובלה בה, ומינה לא תזוע שאין לך מידה טובה ממנה. בן בגבג זה תן הקדוש, שהוא היה בן גרים. בג, שתבוא בן גרים. הוא בא ללמד אותנו. יש הרבה אנשים שאומרים, עזוב, אני למדתי בישיבה, שמעתי שיעור פה ושם, יודע תורה, למדתי קצת גמרא, סיימתי שתי מסכתות, הכל בסדר. זהו, עזוב, בוא נצא לעולם. נכיר את העולם. אומר לך בן בגבג, תהפוך בה ותהפוך בתורה דכולה בה. יש בתורה את כל החוכמות, זה בלי סוף. בן אדם שיתחיל ללמוד את הגמרא, יתחיל ללמוד את התורה, יראה שיש בה את כל החוכמות. כל חוכמות, חז"ל ידעו את כל החוכמות. חוכמת הרפואה, חוכמת הביולוגיה, חוכמת ה... כוכבים, אסטרול, הכל, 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 חוכמת ההנדסה, הכל, הכל חזר ידעו. רק צריך לחפש, הפוך בה והפוך בה דקול הבא, על החזון איש. מבני ברק, היום מגיעים רופאים, רופאים, מנתחים, שהוא היה החזון איש, זה שעמל בתורה היהודי הזקן הזה, שנראה אולי כמו סבל, בכלל לא היה נראה עם גדול הדור. לא נראה כמו גדול הדור, והיה פשוט. היה מסרטט להם ניתוחי רושך לעשות ולהצליח. ויש צילומים מהסרטוט הזה. הפוך בה והפוך בה דקולה בה. ובה תחזה בתורה אתה תראה ותלמד וסיב ובלה בה. מה זה וסיב? עד שתהיה סבא ותתבלה בה. גם עד זקנה וסבה לא תעזוב את התורה. ומינה לא תזוע. אל תזוז מהתורה שלא תאמר. אתה יודע מה? למדתי מספיק, אני הולך ללמוד פילוסופיה, ללמוד חוכמה יוונית. הדבר הזה, אם אדם רוצה ללמוד חוכמות, ללמוד אותם בשירותים. שאין לך מידה טובה ממנה. אין מידה יותר טובה מהתורה. ובאמת, הגמרא אומרת, בסוף מסכת קידושין, רבי נהוראי אומר, אני מלמד את בני אל התורה. המעלה הזאת של לימוד תורה היא גדולה, כי היא נותנת לאדם אחרית ותקווה בצעירותו, בזקנותו, בכל חייו. אשר כן, כל שאר העבודות, בן אדם עובד, נגמר לו הכוח, נגמר לו הבטריה, זהו. אבל לא יכול יותר לעבוד. היום עשו פנסיה כאילו, אבל גם פנסיה, מי לא תמיד מספיקה פנסיה, בדרך כלל לא מספיקה. אבל התורה, בן אדם נהיה תלמיד חכם, כולם רוצים בקרבתו, רוצים להנות אותו מנכסיהם. אז התכלית של הטובה העולמית זה התורה. אשרי מי שבן אדם ששם את כל חלקו בתורה. שבן אדם טורח ועמל בתורה, הרוחם הקדוש כותב, שיש בידו בכוחו לשנות את הטבע. איך זה אנחנו רואים? בן אדם הולך לתלמידי חכמים, הוא מברך אותו שיהיה משהו, קורה. הופעה של חולים, שידוכים, ילדים, איך? איך הם משנים את הטבע? מה זה הוקוס פוקוס? מה הם אלוקים? יש להם כוח, כיוון שהם עמלים בתורה. כך אומר הרוחם הקדוש. וזה הפשט, הפוך בה והפוך בדקולה בה. הכל יש בתורה, יש לה את כל הכוחות, כל הכוחות שיש בעולם. ותשקיע בתורה, וסיב ובלה בה, תתבלה בה, כבר תשקיע את עצמך עד זקנה והצבא, ואין לך מידה טובה ממנה, אין דבר בעולם יותר טוב מהתורה.